ערב טוב וזאת חנוכה שמח. בניגוד למה שחשבתי בהתחלה שנפתח בכמה דברים בענייני דיומא על חנוכה, אנחנו נשמור את זה לסוף. אנחנו דווקא נפתח בעזרת השם בענייני מלאכת בורר. כמו שאמרתי בפתיחה, אז אנחנו עכשיו מדברים במלאכת בורר. מלאכת בורר היא מגיעה בסימן שי"ט. אנחנו סיימנו סימן שי"ח. גם ענייני בישול וגם השיעור של הרב גדעון על מעשה שבת. ובעצם עכשיו אנחנו עוסקים בסימן שאחר כך, סימן שי"ט. למרות שהסימן הזה, שהמלאכה הזאת של מלאכת בורר, במשנה, בדף ע"ג, היא לא מופיעה אחרי מלאכת המבשל, היא מופיעה לפניו. בכל זאת ככה שולחן ערוך, יותר נכון ככה הטור, סידר את הדברים. ולכן, אז למרות שהמלאכת הבורר היא מלאכה שמופיעה לפני מלאכת המבשל, בשולחן ערוך היא מופיעה לאחריו. מלאכת בורר היא מלאכה מורכבת, מסובכת, משתי סיבות עיקריות. א', כי היא מאוד מאוד מעשית. זה לא מה שהופך אותה להיות מסובכת, אבל זה מה שהופך אותה להיות מורכבת. והסיבה שהופכת אותה להיות מסובכת זה כי באמת יש בה הרבה דברים והרבה הגדרות שצריכים ברור. ולא תמיד הם ידועים, מה שהופך אותה להיות מלאכה שהרבה אנשים לא מספיק בקיאים בה, ולכן היא מלאכה שצריכה הרבה לימוד. ראיתי באחרונים מי שאמר שיש ספר מרגנית הטבה, שהוא כתב שאדם לא יהין להזיז ידיו ורגליו בשבת, אם הוא לא מברר שמשהו עכשיו הוא עושה, זה בסדר. הוא אומר, זה נאמר על מלאכת בורר. כאילו, אז זה לא, אולי לא עד כדי כך בחריפות של הדברים, אבל בהחלט זו מלאכה שיש הרבה מה ללמוד אותה ומה לדעת בה. היא נוגעת באמת להמון המון תחומים, והיא מאוד מאוד, הדוגמאות שלה והמקומות המעשיים שלה, הם מאוד מאוד מצויים. אז כשאנחנו באים לדבר על מלאכת בורר, אנחנו גם צריכים להגדיר את המלאכה. תכף ננסה את זה, נדבר קצת על ההגדרה, מה זה בורר, מה המשמעות של בורר, מה עושים שם בדיוק, ואז נתחיל להגדיר את ההגדרות של הדברים, באיזה אופן זה מותר, מה האופן האסור וכו'. אבל לפני כן אנחנו נתחיל לדבר על השאלה מה זה בכלל בורר, מה זה לברור. אז כולם יודעים שלברור זה להפריד את האוכל מן הפסולת. יותר נכון להפריד את הפסולת מן האוכל, זה יותר מדויק להגיד כך. לעשות פעולת ההפרדה, זה מלאכת הבורר. לברור זה להפריד. להפריד את הפסולת מהאוכל. שואלת הגמרא, אבל יש עוד שתי מלאכות שזה העניין שלהן. מלאכת הזורע ומלאכת מרקד. מלאכת זורע זה לקחת את הרמה של התבואה אחרי שדשו אותה, ולזרוק אותה עם הקלשון באוויר, ואז הרוח לוקחת את הקשים הקלים, והגרעינים הכבדים נופלים למטה. עשיתי פעולה של הפרדה. אותו דבר גם לגבי מלאכת מרקד. מרקד זה בעצם לנפות, הניפוי, ולברור את הפסולת מהאוכל. אז מה המיוחד במלאכת הבורר? מתרצת הגמרא, כי במשכן זה הופיע בשלוש פעולות שונות. זאת אומרת, הנה חינמי, המהות של המלאכה היא אותה מהות, אבל כיוון שבמשכן זה הופיע בשלוש מלאכות שונות, לכן אנחנו מפרידים אותם לשלוש מלאכות. כשאנחנו באים לדון מה זה מלאכת בורר, ואני אסביר מה הכוונה מה זה מלאכת בורר. אנחנו יודעים שבמלאכות שבת, אז מלאכת מחשבת אסרת תורה. לא כל פעולה היא אסורה. כל פעולה שעניינה תיקון חשוב שהיה במשכן, היא פעולה אסורה. מה הפעולה שנעשית מלאכת התיקון? מה הפעולה האסורה, המחושבת, המיוחדת, שנעשית במלאכת הבורר? אני יכול להגיד שני דברים. אני יכול להגיד שמה שאתה עשית זה לקחת את הפסולת והוצאת את הפסולת החוצה. זה מעין איזושהי מלאכה של מיון כזאת, של להוציא את הפסולת החוצה, והוצאת הפסולת היא הבעיה, היא הפעולה המחושבת שעליה מחייבים בהלכות שבת. אני יכול להגיד גם הפוך, תיקנת את האוכל,
הדבר שבו פעלת היה האוכל, לא הפסולת, אלא האוכל. מה הנפקמינה למה שאני אומר עכשיו? יש נפקמינה. כי אם למשל אדם יברור את רוב הפסולת ולא את כל הפסולת מתוך האוכל, אז אם אני אומר שהפעולה נדרשת, שעליה מתחייבים, היא לתקן את האוכל, אז לא התחייבתי, לא סיימתי לברור את כל הפסולת, הוצאתי חלק ממנו, יכול להיות שתגיד לי חצי שיעור אסור מן התורה, אבל לא סיימתי את הכל, ועדיין יש לי פה ערימה של אוכל שמעורב בו פסולת, ולא סיימתי לבצע את המלאכה שלי, ולכן אני לא אהיה חייב, אם אני מדבר על תיקון האוכל. לעומת זאת, אם אני מדבר על הוצאת פסולת, הוצאתי פסולת. כנראה שבמחלוקת הזו נחלקו הבבלי והירושלמי. איפה ראינו שנחלקו זה הבבלי והירושלמי? הירושלמי אומר, מופיע בירושלמי, הלשון שלו היא כזאת. נקרא את לשונו. יש שהוא בורר צרורות כל היום ואינו מתחייב. יש שהוא נוטל כגרוגרת ומיד מתחייב. זאת אומרת, יש בן אדם שיכול כל היום לשבת ליד ערימה של תבואה, להוציא שם את כל האבנים שמעורבים בפנים, והוא לא יהיה חייב. לעומת זאת, יכול להיות שבשלב מסוים הוא ייקח מתוך הערימה איזושהי בוכתה כזאת בידיים שלו, יפריע לו את הרגע הצידה, יוצאים ממנה שתי צרורות והוא יהיה חייב. איך זה יכול להיות הדבר הזה? אומר הגלטל, שהירושלמי סובר שפעולת ההפרדה היא פעולה שנעשית באוכל. אז אם יש לך ערימה גדולה, עד שלא הוצאת את הכל, לא תיקנת את האוכל. אז מלאכת מחשבת עשרה תורה, רק כשאתה מסיים את הפעולה שלך, לא סיימת את הפעולה, כל זמן שלא הוצאת את כל הפסולת. לעומת זאת, אז רואים שככה סובר הירושלמי. אם לקחת ערימה קטנה והוצאת ממנה את שתי הצרורות שהיו בה, סיימת לתקן את מה שיש לך ביד. לעומת זאת שיש לך ערימה גדולה, עד שלא סיימת להוציא ממנה את כל הפסולת, לא סיימת. כי פעולת התיקון, הפעולה החשובה המשמעותית נעשית באוכל. לעומת זאת, הבבלי סובר, וככה רואים שכותבים בעל המאור וכותב הרמב"ן, הבבלי, ורואים את זה גם מזה שבבבלי יש שיעור שונה למלאכה, תכף נדבר על זה, הבבלי סובר שפעולת התיקון היא בפסולת. כלומר, מה פירוש הפסולת? עצם ההפרדה של הפעולה לפניך, אז הוצאת שיעור חשוב של פסולת מתוך האוכל, אז הנה, הפעולה האסורה נעשתה, כי העניין הוא הוצאת הפסולת. אז אם אתה בררת כמות מסוימת של הוצאת פסולת, זה הדבר החשוב, וכיוון שזה הדבר החשוב, כלומר, מה פירוש הדבר החשוב? זאת הפעולה שנעשית, הפעולה שאתה עושה היא פעולה שהיא נעשית בפסולת, אתה מוציא פסולת. אתה לא מתקן את האוכל, אתה מוציא פסולת. נפקמינה שיש בדבר הזה, יש כמה נפקמינות. אני אגע עכשיו בשאלה אחת שהיא נוגעת לענייננו מאוד. שואל הישועות יעקב, מביא אותו הביאור הלכה בסעיף ג' דיבור מתחיל לאכול. הישועות יעקב שואל, למה מלאכת בורר היא לא מלאכה שאינה צריכה לגופה? הרי אני מוציא את הפסולת, ואני לא רוצה את הפסולת. אני רוצה את האוכל. אז אם אני מוצא את האוכל, אז למה אני מתחייב על זה שהוצאתי את הפסולת? כלומר, בהנחת היסוד של השאלה שלו, הוא מבין שהפעולה שנעשית היא בפסולת, ממילא האוכל מתוקן, זו מלאכה שאינה צריכה לגופה. אדם חופר גומה, ואינו צריך אלא להפרה. אני עשיתי פעולה באפר, ממילא נוצר הבור. הבור הוא הפעולה האסורה, וזה לא מה שאני רציתי. זו מלאכה שאינה צריכה לגופה. אני רציתי להוציא את הפסולת, ממילא תוקן האוכל. זאת השאלה שהוא שואל, והאמת שהוא לא הראשון ששאל אותה, כבר בראשונים שאלו אותה, שאל אותה בעל המאור, שאל אותה, והרמב"ן מתעסק בשאלה הזאת. אבל אני רוצה אוכל מתוקן בלי פסולת, אז אני כן רוצה אוכל מתוקן, והוצאת הפסולת היא כדי לתקן את האוכל. נכון, תכף אני אתייחס למה שאתה עונה. מה שבעל המאור מבין,
שבאמת זו מלאכה שאינה צריכה לגופה באופן עקרוני, אבל מאחר וזה מה שהיה במשכן, על זה חייבים. ככה אומר בעל המאור. באמת הפעולה שאתה עשית היא פעולה בפסולת, כי אנחנו הולכים עם הבבלי. אז כיוון שכך סובר הבבלי, זו מלאכה שאינה צריכה לגופה, אבל עליה חייבים, כמו שראינו למשל שבמלאכת זורה, אני חייב על גרמה, כלומר אני זרקתי לאוויר, הרוח היא זו שעשתה את פעולת ההפרדה, אבל אני משתמש ברוח, אז זאת הפעולה, המלאכת מחשבת שלי, אז זה הדבר האסור. בדומה לדבר הזה, גם בענייננו, גם במלאכת בורר, זה הדבר שעליו חייבים. הבעל המאור רוצה להשוות את זה גם לאדם שמוציא את המת לקבורה, שזה אנחנו דנים אותו כמלאכה שאינה צריכה לגופה וכו', אבל זאת התשובה שלו. הישועות יעקב, שהזכרנו שהוא גם שואל את השאלה הזאת, הוא לא אוהב את התשובה הזאת, הוא סובר שזה דבר דחוק, להגיד שחייבים על זה כי זה מה שהיה במשכן, והוא רוצה לומר שבאמת יש הבדל בין אדם שבורר פסולת מאוכל לבין אדם שבורר אוכל מאוכל, וזה מה שרב ישראל, זה מה שאתה אמרת. והוא אומר, הפעולה שאני רוצה זה לתקן את האוכל שלפניי. אז אם אני מוציא פסולת מאוכל, אז הוא באמת, זאת המלאכה, ובזה אני מתקן את האוכל. אבל אם יש לי שני מיני אוכלים, פה זה כבר באמת, אולי אני אגיד לפני כן, אני אברר את זה קצת יותר. עוד פעם, אנחנו שואלים הרי, כשאתה מוציא את הפסולת, אתה בעצם פעלת פעולה בפסולת. ממילא האוכל שלך מתוקן. הרי זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, אתה אכפת לך מהאוכל, לא אכפת לך מהפסולת. זאת השאלה שלו, והתשובה שלו היא, מי שירצה יכול לראות עוד פעם, כמו שהזכרתי בביאור הלכה, בסעיף ג' דיבור מתחיל לאכול, והוא כותב שעניין מלאכת בורר הוא שהפסולת לא ראוי לאכילה, והאוכל בגלל הפסולת גם לא ראוי לאכילה. ולכן אני בעצם מתקן את האוכל. זה המטרה שלי, זה הרצון שלי. אבל יצא מזה שאם יש לי שני מיני אוכלים מעורבים, אחד עם השני, אז שם באמת זו מלאכה שאינה צריכה לגופה. אנחנו יודעים, אנחנו נראה את זה בהמשך, שגם להפריד שני מיני אוכלים, למשל, אני לא אוהב את הבצל שנמצא בסלט, זו הדוגמה המפורסמת, אני לא אוהב את הבצל שנמצא בסלט, אני מוציא את הבצל. או שאני אוהב את הבצל, אבל אני רוצה לאכול אותו בהזדמנות אחרת. אני רוצה לקחת שני דברים מעורבבים, את זה אני רוצה לאכול עכשיו, את זה אני רוצה לאכול אחר כך. להפריד ביניהם, זו גם בעיה, נדבר על זה עוד בהמשך. לפי ישועות יעקב, זו מלאכה שאינה צריכה לגופה, כי האוכל כבר מתוקן. לא תיקנת את האוכל, האוכל כבר היה מתוקן, הוא ראוי לאכילה, הוא מוכשר לאכילה. אתה לא רוצה לאכול אותו עכשיו ככה, זה לא משנה. ולכן, לעניינו זו באמת תהיה מלאכה שאינה צריכה לגופה. הביאור הלכה פה מקשה עליו, אומר שאי אפשר להגיד את הדבר הזה, ובאמת הכל נקרא מלאכה שאינה צריכה לגופה. הרי הבורר זה לא רק באוכל. נכון, זה גם בספרים ובסכו"ם ובצלחות. אז באמת לפי הישועות יעקב, זה לא כל כך יהיה פשוט להגיד את זה, את מה שאתה אומר עכשיו. והוא מקשה שאם ככה, אם זה היה נכון, הרמב"ם הוא זה שכתב שבשני מיני אוכלים, זו מלאכה שאינה צריכה סליחה, חייבים עליה. אז אומר הביאור הלכה, אם הישועות יעקב צודק, אז זה רק הרמב"ם לשיטתו, שמלאכה שאינה צריכה לגופה חייבים עליה. אבל השולחן ערוך שפוסק שלו לא היה צריך לכתוב את זה, והרי השולחן ערוך כתב את זה. ולכן הוא כותב שהדבר הזה לא יכול להיות, והוא אומר שהכל נחשב כמלאכה שצריכה לגופה, וזה גם נחשב שאני בעצם מתקן את האוכל. בעצם התשובה היא, כמו שרב ישראל אתה אמרת קודם, זה מתקן את האוכל. רק שהישועות יעקב סבר, שכשהאוכל מתוקן, אז אין פה בעיה של בורר, וזו מלאכה שאני צריכה לגופה בשני מיני אוכלים, ובורר לך אומר לו, לא, גם זה, יש בזה תיקון של האוכל.
טוב, יש פה קצת אריכות בעניין הזה, אבל מה שרציתי לקחת לענייננו, אני רוצה ככה למקד, זאת השאלה, מה ההגדרה של הפעולה? האם הפעולה היא בפסולת? הפעולה היא באוכל? אז ראינו שבדבר הזה יש לכאורה מחלוקת ירושלמי ובבלי, ככה כותב העגלתל, ויש לדבר הזה נפקא מינות, האם אני מגדיר הפרדת אוכל מאוכל בשני מיני אוכלים, אם אני מגדיר אותה כמלאכה שאינה צריכה לגופה, או כמלאכה צריכה לגופה, האם חייבים עליה, האם פטורים עליה, אם זה רק מדרבנן וכו', אז בדבר הזה, יש לזה עוד כמה נפקא מינות שאולי נתייחס אליהם בהמשך, הוצאת זבוב מתוך משקה וכו', אז בעזרת השם נתייחס לדברים האלה בהמשך, אבל זה רק היה ככה למקד את ההגדרה. עכשיו, לפי מה שלמדנו בסימן שי"ח במעשה שבת, עם עבר וברר, או שהפרי מגדים אמר שיש מחלוקת בין הפוסקים, אז אפשר להסתמך על המקלים בדיעבד, אז פה אפשר להסתמך על ישועת יעקב, במידה וברר אוכל מאוכל, להגיד הנה יש פה דעה שמקילה? אני לא יודע, אבל בכל מקרה אתה משאיר את זה לאיסור דרבנן. זאת אומרת, זה לא שיש מישהו שאומר שזה מותר. גם ישועת יעקב יודע, מלאכה שאינה צריכה לגופה הרי זה איסור דרבנן. אז לא יודע אם במעשה שבת, כשהורדת את זה מדאורייתא לדרבנן, יש... גם אז אמר הפרי מגדים את מה שהוא אמר. הרעיון של הפרי מגדים, הסברה היסודית שלו, מה שהרב יצחק פה שואל, זה שראינו בשיעור על מעשה שבת, מה שהרב גדעון דיבר, שמקום שבו יש מחלוקת הפוסקים, אפשר לסמוך על השיטה המקלה במעשה שבת. זאת אומרת, בדיעבד, אם מישהו כבר עשה את המעשה, הגיע אדם ספרדי, וראה שמישהו ספרדי אחר הניח משהו שהצטנן לחלוטין, והוא שם אותו על הפלטה, כן, מרק שהצטנן לחלוטין, הוא שם אותו על הפלטה וגרם לו להתחמם, אז באופן הזה, לכאורה הדבר הזה, הוא עבר פה, ודאי, לפי שכן הוא עבר לאיסור דאורייתא, כשהוא חימם את זה פעם נוספת. האם זה נאסר? אומר הפרי מגדים, לא. למה? כי יש שיטות שאומרות שאין בישול אחר בישול בלח. שיטת הרשב"א, שיטת הרמב"ם. כיוון שיש פוסקים שאומרים שאין בישול אחר בישול בלח, במקום שבו יש מחלוקת הפוסקים, אפשר לסמוך על זה במעשה שבת ולהגיד שהדבר לא נאסר. אבל מה הסברה? מה הסברה של הפרי מגדים? אני לא זוכר אם הרב גדעון אמר את זה אז בשיעור. הסברה של הפרי מגדים היא שכל העניין הזה של מעשה שבת הוא קנס מדרבנן. הכל זה קנס מדרבנן. אז במקום שבו יש מחלוקת הפוסקים, זה נחשב מעין ספק דרבנן לכולם. זאת היא הסברה. אגב, זה לא תמיד מדויק שכל מקום יש מחלוקת הפוסקים. בשולחן ערוך, בסימן שי"ד מוכח, שזה לא בדיוק כך, שיש מקומות בדין של בונה שם, משנה ברורה מביא את זה, שגם אם הגוי פתח, אז זה עדיין אסור. לא כל כך ברור הדבר הזה עד הסוף, אבל הפרי מגדים אכן כותב את זה, והסברה שלו היא שזה מאחר והכל זה רק בדרבנן, ספק דרבנן לכולה. אז אם יש מחלוקת הפוסקים, אתה יכול לסמוך על הספק לכולה. במקום שבו גם מדרבנן יהיה איסור, לא דאורייתא, אבל דרבנן, לא יודע אם אז אפשר יהיה להגיד את זה. בקיצור, זה מה שאני רוצה לענות לשאלה שלך. טוב, אז אנחנו נדבר עכשיו קצת על מה שמובא פה במקור מספר 2, ההגדרות היסודיות של מלאכת בורר, יותר נכון היסודות של מלאכת בורר. אנחנו יודעים שמלאכת בורר היא אסור לברור, אלא אם כן מתקיימים 3 תנאים. אוכל ביד ומיד. בסדר, יש מי שרוצה להגיד זה ראשי תיבות איל, אוכל, יד לאלתר. הביטוי העממי זה בישיבות ככה, אומרים אוכל ביד ומיד. אגב, יש ספר שנכתב, מישהו מהאחרונים, כתב ספר שנקרא איל משולש, ספר מצוין, ככה מרחיב מאוד מאוד בענייני מלאכת בורר, והאיל זה הראשי תיבות של אוכל, יד לאלתר. אחר כך הוא כתב עוד כמה ספרים במלאכות אחרות, לכולם הוא קרא איל משולש, אבל הכל הגיע מהנושא הזה של בורר. משם זה התחיל.
אז אוכל ביד ומיד. בגמרא זה מופיע, מה שמופיע פה במקור 2 זה לא מדויק לחלוטין, ששלושת היסודות נלמדו מהגמרא הזאת, כי הגמרא פה מסיקה רק דבר אחד שהוא המדויק מכאן, שניים אחרים נלמדו מקומות אחרים בגמרא, לא משנה, אבל שלושתם מופיעים כאן לפנינו. מה מופיע לפנינו? יש ברייתא, הברייתא אומרת שמי שהיו לפניו מיני אוכלים, אז הוא בורר ואוכל. סעיף א'. סעיף ב', לא יברור. משמע לא יברור, אבל זה לא איסור, זה לא חיוב מדאורייתא. סעיף ג', אם ברר, חייב חטאת. אז יש פה שלושה דינים שנאמרו בברייתא אחת, לכאורה סותרים אחד את השני. איך הדברים האלה מסתדרים אחד עם השני? אז זה מה שהמוראים פה, כל אחד ניסה לתת את ההסבר שלו. על כולם בסופו של דבר הייתה קושיה, חוץ מעל אביי בסוף, שגם רבא מסכים עם אביי בעניין הזה, שהעניין הוא לאלתר. כלומר, אם אתה בורר ואוכל לאלתר, מותר. אם אתה בורר ואוכל לבו ביום, אז זה לא לאלתר, אבל זה אותו יום, אז זה רק איסור דרבנן. אם בורר ומניח לאחר זמן, מה שנקרא בורר לאוצר, אז חייב חטאת. אז הנה לנו היסוד הזה שברירה מותרת רק שהיא לאלתר. לפני כן הובאו את שתי דעות, כמו שאמרתי, הם לא בהכרח מנדבות מכאן להלכה, אבל הם הובאו כאן, אז בסוף זה משמעותי שהם הובאו כאן. יש לנו ברירת אוכל מתוך פסולת, כלומר, אם בוררים אוכל מפסולת זה מותר, אם בוררים פסולת מתוך אוכל, זה הדבר שהוא אסור, וחייבים על זה חיוב חטאת. ויסוד שלישי זה שהברירה המותרת היא ברירה ביד, וברירה בכלי היא ברירה אסורה, כשזה מחולק לשתיים. יש כלי שהוא מיועד לברירה, שהוא איסור דאורייתא, כן, מה שמופיע בלשון הגמרא, נפה וקברה, בסדר? מסננת היא כלי מיועד לברירה. נפה זה כלי מיועד לברירה. אבל יש קלון ותמחוי, שזה כלים מצד אחד, מצד שני, הם לא מיועדים לברירה, אז לכן הם רק איסור דרבנן. אז אלו שלושת היסודות שלנו. לברור ביד, לברור את האוכל מתוך הפסולת ולא את הפסולת מתוך האוכל, ולברור לאלתר ולא לאחר זמן. אז אם שלושת, אני כבר לוקח את הסיכום הלכה למעשה שמביא לנו המשנה ברורה, לא נכנס פה לדיון בראשונים, האם אחד מהם מספיק כדי שימו אותם או צריך שלושתם, הלכה למעשה אנחנו סוברים שצריך את שלושתם. לא נכנס עכשיו לכל הדיון בין הראשונים, דיון רחב וגדול וגם מה הייתה דעת הטור וכו', לא נכנס לכל זה. הלכה למעשה אנחנו סוברים שאם יש את שלושתם ביחד, הברירה היא ברירה מותרת. אם אין את שלושתם ביחד, אפילו אם כל אחד מהם נמצא בפני עצמו, הברירה היא ברירה אסורה, וחייבים עליה, גם אם הוא יבור לאלתר, אבל אם הוא עשה את זה בכלי, או שהוא ברר את הפסולת, אז זה יהיה אסור, וכן הלאה כל אחד ואחד משלושת השלבים. בקיצור, הדרך הברירה המותרת היא רק אוכל מתוך הפסולת, ביד ולא בכלי, לאלתר מיד ולא לאחר זמן. מה הטעם להתיר כשמתקיימים שלושת הטעמים הללו, שלושת הסיבות הללו? מה הטעם? יש לי שלושת הסיבות התקיימו, מה הטעם שזה מותר? מה זה משנה? הרי הגמרא פה שאלה, הגמרא שהובאה לפנינו, אז למשל רב יוסף אמר, אם אתה בורר את האוכל ביד ולא בכלי, אז זה מותר. שאל עליו רב אמנונה, סליחה, לא רב יוסף, סליחה, רב חיסדא, בסדר? רב חיסדא, או אולה. שניהם ניסו למצוא איזשהו היתר בברייתא, רב יוסף שאל על רב חיסדא. מה? רב יוסף שאל על רב חיסדא, וכי מותר לאפות? כן, נכון, כן, אני מדבר על רב חיסדא ואולה. שניהם אמרו איזשהו תירוץ, כלומר, הברירה היא ברירה לבו ביום, או שהוא בורר ואוכל פחות מכשיעור. אז שואל אותו רב חיסדא את אולה, וכי מותר לאפות לבו ביום, או שואל אותו רב יוסף את רב חיסדא, וכי מותר לאפות פחות מכשיעור. כלומר, אם הפעולה היא פעולה אסורה, אז מה אכפת לי שעשית אותה
בצורה של אוכל מפסולת, מה אכפת לי שעשית אותה לאלתר, מה אכפת לי שעשית אותה ביד ולא בכלי. ופה יש מחלוקת ראשונים מהטעם. בגדול, שיטת רש"י ושיטת תוספות היא שהדבר הזה הוא נחשב שלא דרך ברירה. זאת אומרת, זאת לא הדרך. הדרך לברור היא פסולת מהאוכל, הדרך לברור היא בכלי ולא ביד, הדרך לברור היא לאחר זמן, להשאיר את זה, לעשות שרמה גדולה ולברור לצורך זמן ארוך, ולא לצורך אכילה מיידית. זו דרך הברירה. כל מי שלא עשה כך, אז הוא לא עשה את כדרך הברירה. אבל זה רש"י והתוספות. רבנו חננאל, הוא מפרש קצת אחרת, הוא כותב שכל הדברים שאמרנו כאן, זה לא שהם לא דרך ברירה, אלא הם דרך אכילה. זאת הדרך לאכול. זה מוכיח שאתה אוכל עכשיו ולא בורר, אתה לא מתעסק בברירה, אלא אתה מתעסק זאת אומרת, זו ברירה, אבל זו ברירה של אכילה. וכיוון שזה דרך אכילה, הדבר הזה הוא מותר. עד כדי כך שאחר כך הרשב"א, הדבר הזה נמצא במחלוקת ראשונים, נדבר עליו כשנגיע לתוכן, אבל הרשב"א סובר את העניין הזה גם לגבי מלאכת תוכן, שאם אתה עושה את זה לאלתר, אז זה דרך אכילה. זאת אומרת, גם אם עשית את הפעולה האסורה, אבל כיוון שעשית אותה בסמיכות לאכילה, זו דרך אכילה. יש שאלה מעניינת, אנחנו ניגע בה טיפה בהמשך. שלמה זלמן שואל, שלמה זלמן דן לגבי אם אני רוצה לקחת עכשיו להוציא מהמקרר איזשהו מאכל, שאני צריך לחמם אותו ואז לאכול אותו. עכשיו בשביל להגיע אליו אני צריך להוציא כמה דברים החוצה, ואז אני לוקח אותו מבפנים, ואז אני צריך להחזיר אותם. בקיצור, אני עושה סוג של ברירה כדי להוציא אותו. עכשיו, אם אני מוציא אותו כדי לאכול מיד, אז הייתי אומר שזה לאלתר. אבל אם הוא צריך חימום, אז זה ייקח קצת זמן. אז זה לא היה לאלתר. האם יהיה מותר לי להוציא ולחמם אותו או לא? אומר רב אלישיב, לא. או יותר נכון, אני אדייק יותר. אומר רב אלישיב, תלוי. אם הדבר הזה, הדרך שלו היא לחמם אותו, אז כן. אבל אם הדבר הזה, הדרך שלו היא לא לחמם אותו, אז לא. נכון? אני אגיד לכם בצורה מדויקת. לא, סליחה, זה אומר שלמה זלמן. אומר רב אלישיב, לא. אם אתה לא אוכל אותו מיד אחרי שהוצאת, זה לא לאלתר. אז זה לא דרך אכילה. אומר שלמה זלמן, לא, לא. אבל כיוון שהדרך היא לחמם אותו, זו דרך האכילה שלו. אז הנה לנו נפקא מינה בשאלה איך אני מגדיר את זה. אם אני מגדיר כדרך אכילה, אז אני יכול גם להרחיב עכשיו קצת, ואני אומר, אוקיי, אם דרך האכילה שלו היא, זאת אומרת, אני עכשיו רוצה לאכול אותו, להשתמש בו בצורת אכילה. אז אם השימוש שלו דורש איזשהו משהו ארוך יותר, אז גם זמן הלאלתר, שתכף נדבר על מה זה זמן לאלתר, גם זמן הלאלתר שלי יתארך, כי זו דרך האכילה של המאכל הזה. אבל אם הייתי אומר שזה לא דרך ברירה, אז יכול להיות שהגדרה פה הייתה שונה. אז איזושהי נפקא מינה קלה בעניין הזה של דרך ברירה או דרך אכילה. המשנה ברורה, כמו עוד הרבה מהאחרונים, הולכים רבנו חננאל, שהעניין הוא דרך אכילה, ולא שזה לא דרך ברירה. זאת אומרת, היתר של אוכל ביד ומיד, זה כי זה דרך אכילה. כיוון שזו דרך אכילה, לכן הדבר הזה הוא מותר. אז עכשיו מה שאנחנו נלך לעשות, היה מן הראוי עכשיו שגם נדון מה זה תערובת. זאת אומרת, מתי אסור לי להוציא וכו'. אבל לפני כן אנחנו קצת נתעסק בהגדרות הללו של מה שראינו, של אוכל ביד ומיד, ואחר כך נגיע גם להגדרה של בכלל מה זה תערובת, מתי אסור לי לברור. אם יש דברים שהם נפרדים לחלוטין, גם אז יהיה אסור לי, אם עומדים אחד ליד השני, גם אז יהיה אסור, אז הוא יהיה מותר. אם הם דברים גדולים או קטנים וכו', כל הגדרות תערובת זה ניגע בעזרת השם בהמשך. אנחנו נעבור להגדיר מה זה לאלתר, אני אתחיל את זה בקצרה, ואז נעצור להגיד איזשהו משהו קצת בענייני דיום על חנוכה, אז אנחנו אולי לא נספיק לסיים, אבל בעזרת השם, מה שלא נספיק, אז נעשה בפעם הבאה. ראינו שהגדרה, אחת ההגדרות של היתר לאכול, לברור, לאכילה, היא כשזה נעשה לאלתר, לאלתר ולא לאחר זמן. מה זה לאלתר? מהו שיעור הזמן שאותו אתה מגדיר
שהוא מספיק בשביל שזה ייחשב כדרך אכילה ולא כדרך ברירה. אז בדבר הזה יש מחלוקת ראשונים. מה שמובא פה במקור 3, ככה עושים סיכום, אני אקרא לזה סיכום חלקי, כי יש בעצם, מובא פה בית יוסף, אבל בעצם יש לנו בדבר הזה 4 שיטות בראשונים, אם נרצה להגדיר את זה. יש פה 4 שיטות בראשונים. שיטה אחת היא שיטת ספר היראים. היראים כותב, בעקבות הירושלמי כותב שאם אתה לברור לאורחים שאוכלים ראשונה, ככה כותב הירושלמי, הוא אומר היראים, כלומר, כשאתה מסיים את פעולת הברירה, זאת אומרת, יש לך עכשיו איזושהי ערימה פה, שאתה רוצה לברור את האוכל מתוך הפסולת ביד, אז אתה תצטרך לברור, ואז מיד לשים בפה. זאת אומרת, לצורך העניין, אם אתה עכשיו רוצה, לא יודע, לקחת פיצוחים מסוימים, בסדר? יש לפניך תערובת פיצוחים, אתה רוצה דווקא את הגרעינים השחורים, אתה לא יכול להתחיל לאסוף לך את כל הגרעינים השחורים לתוך הערימה, זאת אומרת, לסיים את כל הוצאת הגרעינים השחורים, ואז להתחיל לפצח. גם אם אתה מתחיל לפצח מיד אחרי שאתה מסיים לאגור אותם. לא. הוצאת אחד, תפצח אותו, אחר כך תוציא את האחד הבא. זה לאלתר. ככה אומר היראים בשם הירושלמי, כך משמע גם בירושלמי. זו שיטה אחת. שיטה שנייה שמובאת במרדכי, והיא השיטה האחרונה שמובאת בבית יוסף שלפנינו, והיא יותר משמע ממנה שיש איזושהי שהות בדבר. זאת אומרת, תוציא את כל הגרעינים השחורים, אבל אז מיד תתחיל לאכול. אל תחכה, אל תאכל משהו לפני, אל תגיד זה חלק מהסעודה של המנה הלא ראשונה, אלא השנייה, או אני שומר את זה למנה האחרונה, זה לא. אם מיד שתסיים לאגור את כל מה שסיימת לברור, מיד אתה מתחיל לאכול את זה, אתה לא חייב לאכול מיד, כל מה שהוצאת לאכול אותו מיד, אבל מיד בסיום פעולת הברירה, אז אתה צריך להתחיל לאכול אותו. זה מוגדר כלאלתר, זה סובר המרדכי. שיטה נוספת, שיטה ראשונה שמובאת פה בבית יוסף, זה הראש והר"ן, בעיקר כולם מביאים את זה בשם רבינו חננאל, שרבינו חננאל סובר שיעור מה שמסב על השולחן באותה סעודה. אגב, זה גם מה שהרימה פוסק להלכה, תכף נדבר על זה. מה הפירוש? שיעור מה שמסב על השולחן באותה סעודה, כלומר, יש פה 2 דרכים להבין את זה, אני אגיד בהבנה שהרימה הבין את זה, בסדר? אפשר להיכנס כל הדיוקים, לא נפקא מינה כל כך לענייננו. כלומר, אם אתה עכשיו עומד לפני הסעודה הקרובה, אתה ממש סמוך אליה, אז יכול להיות שלא תאכל את זה עכשיו בתור מנה ראשונה, מיד שתסיים את הברירה. זה יגיע בתור מנה עיקרית, או אפילו בתור מנה אחרונה. אבל זה סמוך לסעודה. כיוון שזה סמוך לסעודה, שאתה ממש יושב והולך לאכול, זה מוגדר לאלתר. כן? שיעור מה שמייסב על השולחן באותה סעודה. אבל זה צריך להיות סמוך לסעודה. יכול להיות גם לפניה, ופה יש 2 הבנות ברבינו חננאל, אם הוא התכוון דווקא כשאתה בתוך הסעודה, ואז אתה יכול גם לברור את זה לסוף הסעודה, אפילו שזה יהיה עוד כמה שעות. לא יודע, אתה עכשיו נמצא באיזושהי סעודת 7 ברכות, שיהיה מעריכים בדיבורים וכו'. ייקח זמן עד שיאכלו את זה, יכול להיות שגם כמה שעות, אבל זה בסדר, כי זה נחשב באותה סעודה. אומר הרמ"א, גם מותר לך לעשות זה, אבל גם לפני תחילת הסעודה. זאת אומרת, תכף נראה במגן אברהם, אתה רוצה להתחיל להכין את סעודת שבת, מתי האישה יכולה להתחיל לברור דברים לצורך סעודת שבת? כשהבעל יוצא מבית הכנסת, זאת אומרת, כשמסיים את התפילה בבית הכנסת, האישה יכולה להתחיל לברור, כי זה אומר שתכף מתחילים לשבת ולאכול. עוד מעט נדבר על השיעור הזה, מה המשמעות שלו, אבל ככה אומר המגן אברהם בעקבות הרמ"א, זה השיעור. יש לנו שיטה נוספת אחרונה בראשונים, רבנו ירוחם, קצת משמע ממנו, שברגע שסיימת סעודה אחת, אתה יכול להתחיל לברור לסעודה הבאה. יכול להיות שתהיה עוד כמה שעות, ואתה גם מתחיל לברור כמה סעודות לפני שאתה מתחיל את הסעודה. אבל זה מהליל היום? מה? זה מהליל שבת לשבת ביום? אני לא יודע להגיד לך, הלשון שלו לא כל כך מדברת על זה, היא מדברת יותר על, בוא נגיד, מסיום סעודה ראשונה לסעודה השנייה לסעודה שלישית. יותר משמע ממנו את זה. יכול להיות גם מה שאתה אומר שהוא נכון, אני לא יודע. הוא לא כותב את זה, יותר משמע שזה באותו יום לסעודה שתהיה אחריה.
יש מי שרוצה להבין גם אותו, שזה לא בדיוק זה קצת יותר מאוחר. ברמב"ם יש סתירה לכאורה בין אם זה שני מיני אוכלים לאוכל מפסולת. לא משנה עכשיו, אני אומר עוד פעם, 4 שיטות בראשונים בגדול. יש מי שאומר שמיד שאתה מוציא אתה חייב לאכול את מה שהוצאת. יש מי שאומר שאתה יכול לאסוף את זה, לערום את זה בערימה, להוציא כמה, אבל מיד שתסיים, זה שיטת המרדכי, אתה צריך להתחיל לאכול. יש שיטת הראש הר"ן, ובעיקר רבנו, כולם בשם רבנו חננאל, וכך פסק הרימה, שבסמיכות לסעודה שאתה יושב לאכול מותר, גם קצת לפניה, למרות שזה אפילו יהיה עוד מאוחר יותר, אבל זה השיעור שאותו מותר לברור. ויש שיטת רבנו ירוחם, שרבנו ירוחם סובר שאפילו הרבה זמן לפני, אבל כיוון שזה הולך להיות לסעודה הקרובה, זה מוגדר כלאלתר. בשולחן ערוך לא ברור מה כוונתו, ולא רק שלא ברור מה כוונתו, הוא גם מעתיק את הרמב"ם. ברמב"ם לכאורה יש סתירה בתוך הדברים של הרמב"ם. כשהרמב"ם מדבר על שני מיני אוכלים הוא כותב 3 או 4 שעות, וכשהוא מדבר על אוכל מתוך פסולת הוא כותב לאלתר. למה החלוקה הזאת ברמב"ם? הבית יוסף כבר עומד עליה, לא כל כך ברור, ולכן השולחן ערוך הוא פשוט העתיק את הרמב"ם, כיוון שבבית יוסף הוא הסתפק, לא ברור גם מה ההכרעה שלו בשולחן ערוך עצמו. הרימה הוא כותב כמו רבנו חננאל. כן, אומר הרימה בסעיף א', כמו שהוא מופיע לפנינו במקור 5, וכל מה שבורא לצורך אותה סעודה שמסב בה מיד, מקרה לאלתר. ואז אם הוא עושה לסעודה שיהיה בה לאלתר, זאת אומרת, אתה לא חייב להתחיל בתור המנה הראשונה את מה שבררת עכשיו, אומר המשנה ברורה שם למטה, בסעיף קטן ד', אפילו יאריך זמן הסעודה כמה שעות. זה נקרא לאלתר, כיוון שהבריאה היא בסמוך לסעודה. טוב, הגר"א כותב שלאלתר זה לא לאלתר ממש וכו', בסדר. מה זה השיעור הזה של סמוך לסעודה? בסדר, אז הכרענו שזה מה שפסק הרימה להלכה, השיעור של סמוך לסעודה. מה זה השיעור הזה של סמוך לסעודה? אומר המגן אברהם בסימן שכ"א, שם זה מופיע, הוא מופיע לפנינו במקור מספר 7. אני קורא את מה שמודגש, על כל פנים אסור לעשות עד יציאת בית הכנסת, דבעינן סמוך לסעודה ממש. ואם עושים את זה לפני, אני מדלג לסוף דבריו, שעה או שעתיים או 2 קודם הסעודה, קרוב הדבר לומר שחייב חטאת. אז הוא כותב שעה. זאת אומרת, יציאת בית הכנסת ולא שיהיה שעה לפני. האיגרות משה הוא פחות מדבר על זמן של השעון, אלא הוא מדבר על זמן ההכנה. זאת אומרת, אם זה דבר שלוקח לו הרבה זמן להכין אותו, אז באמת אפשר לתת לו יותר זמן. אם זה דבר שלוקח מעט זמן להכין אותו, צריך לתת לו פחות זמן. הכל לפי הדבר שאותו אתה מכין. זאת אומרת, האישה צריכה בעצם להכין את המאכל כזמן ההכנה שלו, סמוך לתחילת הסעודה. זאת ההגדרה. ועכשיו כל מאכל ומאכל יש לו את ההגדרה האובייקטיבית שלו, מה נדרש ממנו, וזה מה שמופיע במקור 8, אלא הזמן, אני קורא את החלק המודגש, על הזמן שהדרך הוא לאישה זו שמסדר את האוכלים לסעודה, וקודם לזה אפילו שעה קטנה, אסור. גם אלקוט יוסף פה מביא את ההגדרה הזאת של עד צאת האנשים בבית הכנסת, בשחרית. מופיע בבן איש חי, בן איש חי כותב שעה. ככה, זאת ההגדרה שלו, שעה. 60 דקות. השאלה אם הוא התכוון 60 דקות דווקא במאכל שאפשר להכין אותו גם בפחות, אבל זה פחות יותר עכשיו סמוך, או שבגלל שזה הסמיכות, אבל אם יש משהו אני אשאל ככה, אם היא הולכת להיות לי סעודה מרובת משתתפים, הברירה שצריכה לעשות לסעודה הזאת היא ברירה מרובה. האם יש לי יותר משעה, או שגם אז דווקא שעה, או יציאת גברים מבית הכנסת? בדבר הזה יש מחלוקת אחרונים, פה במשנה ברורה של דירשו, אז הם ככה מסכמים את ההגדרות האלה של לאלתר. אז קודם כל אמרנו שיש מי שאומר שהזמן הוא דווקא השיעור זמן שאמרנו, אי אפשר לפני, ויש מי שאומר שזה תלוי במאכל שאותו אתה מכין.
זה האגרות משה. ואם יש סעודה שהיא רבת משתתפים, אז מופיע בכמה אחרונים, גם בשער הציון, גם שלמה זלמן, גם באורחות שבת זה מובא. צורך סעודה כזו אפילו כמה שעות לפני, אם זה הזמן שנצרך, אפשר להתחיל ולברור. לעומת זאת, יש אחרונים, אומרים בשם החזון איש, שמשהו מותר זה חצי שעה לפני הסעודה, זה סמוך. לפני כן זה כבר לא סמוך, ויהיה אסור. גם סעודה מרובת משתתפים, אסור. זה לא נחשב סמוך לסעודה, אם אתה מתחיל יותר מחצי שעה לפני כן. סמוך למנחה. מה? כמו סמוך למנחה. נדמה לי, זה גם כן עניין של חצי שעה, סמוך ל... כן, אולי משם הוא למד את זה, נכון. יש פה עכשיו כמה שאלות מעניינות שהאחרונים דנים בהם, הרי כמו שרבי בנימין אמר מקודם, בורר זה לאו דווקא באוכלים, זה גם זה יכול להיות גם בדברים אחרים. אם אני עכשיו רוצה לקחת בגד מסוים, ואני בשביל זה צריך למיין אותו כדי להוציא אותו, להוציא דברים אחרים כדי להוציא אותו, אז יש בדבר הזה, עלול להיות בו בורר. מה קורה עם אישה, ככה אחרונים נחלקו, אישה שרוצה ללכת למקום מסוים, בשביל זה רוצה לקחת לילדים בגדים להחלפה. אז היא לא משתמשת בהם עכשיו, זה בגדים להחלפה, זה בשביל שיהיה לה אחרי זמן. אבל עכשיו היא יוצאת מהבית, היא לא תוכל לקחת אותם אחר כך. עכשיו היא לא צריכה בגדים להחלפה, אחר כך צריך בגדים להחלפה. האם הדבר הזה נחשב לאלתר או לא? מה אומרים? מה דעתכם? אין ברירה בכלים. אין ברירה בכלים, זה לא מדויק, הכלל הזה של אין ברירה בכלים. לפעמים יש ברירה בכלים. עוד פעם נחזור לשאלה. אישה רוצה לצאת מהבית. רק רבי יצחק, אנחנו נראה את זה בהמשך, שברירה היא בכל מיני דברים, לא רק באוכלים, לפעמים גם בכלים, אנחנו נראה את זה בהמשך. השאלה היא כזאת, אישה רוצה לצאת מהבית, לא יודע, לבקר מישהו, לאיזשהו צורך, והיא רוצה לקחת לילד שלה בגדים להחלפה. בשביל זה היא צריכה לברור את זה מתוך הרמת לא יודע, כביסה שיש לה בצורה לא מסודרת, היא צריכה להוציא משם בגדים. היא צריכה למיין. אבל היא לא תשתמש בזה עכשיו, היא תשתמש בזה בתור בגדים להחלפה בהמשך. האם זה נחשב כלאלתר או לא? אולי נכניס פה את רבנו ירוחם, שזה לסעודה הבאה, זה שיוכלו ואז יתלכלכו, ואז יהיה אפשר. אבל לא פסקנו כרבנו ירוחם. זה נכון, אבל לא פסקנו כך. צירוף הדברים. טוב. לא פסקנו לכאורה, זה לא... אז באמת האחרונים נחלקו בדבר הזה. שלמה זלמן כתב שזה לא נחשב לאלתר. ניסים קרליץ כותב, זה לא נחשב לאלתר הדבר הזה. זה לא לאלתר. היא צריכה את זה לאחר זמן. לעומת זאת, הרב ווזנר כותב, זה דבר שנצרך. היא צריכה לצאת לדרך עכשיו, והיא צריכה עכשיו איתה בגדים להחלפה. אז לכן זה נחשב כן דבר נוח לעכשיו. או עוד דוגמה שמובאת פה בשנה ברורה של דירשו, אדם שמבקש מהחבר שלו שישאיל לו חפץ מסוים, והחפץ מעורב בחפצים אחרים, והשואל לא מתכוון להשתמש בחפץ עכשיו. אני מבקש תשאיל לי עכשיו חפץ, אני הולך להשתמש בו אחר זמן. לא משתמש בו עכשיו. האם הדבר הזה למשאיל, המשאיל צריך ללכת ולברור אותו? האם זה נחשב לאלתר או לא? אז בדבר הזה, פה שלמה זלמן דווקא מקל ואומר, המשאיל צריך את זה לעכשיו. המצווה שלו להשאיל, הרצון שלו להשאיל, זה השימוש שלו בחפץ. השימוש שלי בחפץ שלי עכשיו, הוא בלהשאיל אותו למישהו אחר. זה קורה עכשיו. זה לאלתר. זה שהוא ישתמש בזה אחר זמן, זה עניין שלו. אני, בחפץ, מבחינתי, השימוש שלי הוא בהשאלה, וזה נעשה עכשיו, ולכן זה מוגדר לאלתר. לעומת זאת, הרב אליושי ורב ניסים קרליץ אומרים שהדבר הזה יהיה אסור. לא משתמשים בחפץ עכשיו, זה לא שימוש בחפץ. שימוש בחפץ הוא לאחר הזמן, ולכן הברירה היא ברירה אסורה. זהו, זה הנושא בגדול של האלתר. יש פה עוד כמה נקודות שאני צריך לדון בהן
בעזרת השם בהמשך, וואו, אני רואה שהשעה היא כבר מאוחרת. חשבתי להגיד משהו על חנוכה, ובאמת אני רואה שהשעה מאוחרת, אני אגיד ממש בקצרה, מאוד מאוד מתומצת, וזה קשור דווקא לזאת חנוכה. כתוב, מה שאני אומר זה, ראיתי את זה בספר של שפתי חיים, של הרב פרינלנדר, יש לו ספר שיחות כזה על המועדים, אז מופיע שם שהעניין של חנוכה, הוא מביא מהתיקוני זוהר, שהעניין של חנוכה זה שמידת ההוד, ככה מובא שם בתיקוני זוהר, שמידת ההוד היא, עניינה הוא כמו, זאת אומרת, הדוגמה למידת ההוד, הדוגמה שלה זה חנוכה. 8 ימי חנוכה. מה הקשר? אז אני ממש מתמצת מאוד מאוד את מה שהוא אומר שם בעריכות מאוד גדולה. מידת ההוד, אחד מ10 הספירות, זה מידת ההוד, ושם ב10 הספירות, מידת ההוד היא המידה השמינית, וכנגד זה יש 8 ימי חנוכה. ועוד כתוב שם, שלכן אומרים הלל והודאה. הודאה, יש בה המילה הוד, גם כן. אז מה זה ההוד הזה, ומה עניינו בחנוכה, ולמה דווקא, ולמה אני אומר דווקא היום ביום השמיני. אז מה שהוא כותב שם, שמידת ההוד, ואני לא ארחיב מקוצר זמן, אבל אני אומר את הדברים כמו שהוא אומר, מידת ההוד עניינה, איך כבוד השם מתבטא בבריאה. האור של הקדוש ברוך הוא מתבטא בבריאה. זאת אומרת, השימוש בעצם בעולם הזה, הגשמי, לצורך עבודת השם שלנו, במילים הכי פשוטות. שימוש בעולם הזה לצורך עבודת השם, שזה מטרתו של העולם הזה בעצם, כמו שכותב מסילת ישרים בהתחלה, שהעולם הזה לא נברא אלא לסייע לאדם בעבודת בוראו, זאת מידת ההוד, זה עניינה של מידת ההוד, וכשאדם מתנהג ככה במידת ההוד, אז הקדוש ברוך הוא כנגד זה מתנהג איתנו במידה הזאת, ומנהיג אותנו בעניין הזה, הוא נותן לזה דוגמה יפה, ראיה שזה העניין. כתוב שכשמשה עלה על השמיים להוריד את התורה, את לוחות הברית, אז אומרים לו המלאכים לקדוש ברוך הוא, תנה הודך על השמיים. כן, השם אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ, אשר תנה הודך על השמיים. דורשים את זה חז"ל, לפי המסוכם, לפי השבת. מה אתה נותן את התורה לבני אדם? תשאיר אותה בשמיים. זאת אומרת, גילוי השם צריך להיות בשמיים, לא במקום גשמי. מה לילוד אישה בינינו? הוא ילוד אישה, הוא גשמי, הוא יצור גשמי. איך יכול להיות שגשמיות קשורה לרוחניות? זאת השאלה של המלאכים. אומר להם, הקדוש ברוך הוא למשה, החזק בכיסא כבודי ותן להם תשובה. מה זה החזק בכיסא כבודי? מסביר הרב פרינלנדר. אתה האדם הגשמי, היצור הגשמי, תחזיק בכיסא הכבוד, אתה מגיע למעלה יותר גבוהה ממה שהמלאכים, ותחזיר להם תשובה. ומה התשובה שמשה רבינו מחזיר להם? ידוע ומפורסם, כלום, יש לכם אבא ואמא, יש בכם קנאה, כתוב בתורה לא תגנוב, כתוב בתורה לא תנאף, כתוב בתורה אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים וכו', קבל את אביך ואת אמך. כלומר, בעצם התשובה של משה רבינו שם, בצורה הכי פשוטה היא, בגלל שאנחנו בני אדם, אנחנו מקבלים את התורה. כי עניינה של התורה הוא החיבור, העניין של התורה, ובעצם מידת ההוד, מה שהמלאכים רצו להגיד, נא הודך על השמיים, זה שגילוי כבוד השם מופיע דווקא מתוך העולם הזה. וזה עניין של עבודת השם. אפשר לקרוא לזה, זה אולי הדרכה של הציונות הדתית וכו', אבל לא רק, זה כמובן לא רק בציונות הדתית משתמשים בעניין הזה. והדבר הזה, בזה הוא רוצה בעצם להסביר מה העניין של חנוכה. והוא נותן שם סתירה בין שני דברים. מצד אחד כתוב, יפת אלוקים ליפת, דורשים על זה חז"ל, יפיותו של יפת תהיה באוהלי שב. זאת אומרת, התירו להשתמש בלשון יוונית. אז מותר לכתוב את התורה ביוונית. מצד שני, חכמים, במסכת בבא קמא זה מופיע בכמה מקומות, שאנחנו נכנסנו לחודש טבת, בחטא בטבת, מה קרה? כתבו את התורה ליוונית והחשיכו את העולם 3 ימים. יש אנשים שצמים, מופיע בשולחן ערוך, בהלכות תעניות סימן תק"פ, שיש אנשים שצמים ביום הזה. זה יום שצמים בו, למה? כי נכתבה התורה ליוונית. רגע, אבל אמרנו שמותר.
מה הבעיה בכתיבת תורה ביוונית? למה גזרו חכמים שלא ילמד אדם את בנו חוכמה יוונית וכולי? מה העניין בדבר הזה? מה הסתירה הזאת לכאורה? אז זה מה שהוא רוצה להסביר. הוא אומר, כיוון שמידת ההוד היא להשתמש בעולם הזה לצורך עבודת השם, אז מותר לקחת את היופי של העולם הזה לצורך עבודת השם, שזה לקחת את הלשון היוונית, שהיא הייתה הלשון היפה והתרבותית המכובדת, אפשר לקחת אותה. אבל היוונים, כתוב שהם ביקשו להשכיחם תורתך ולהעבירם לחוקי רצונך. זאת אומרת, הם רצו שנכתוב על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. כלומר, להפריד, לעשות את פעולת ההפרדה. הם לא רצו להרוג את היהודים. הם רצו להפריד את העניין הזה שאתה עובד את הקדוש ברוך הוא על ידי העולם הזה. זה לא. תפריד, תכבה את האור בבית המקדש. תטמא את בית המקדש. תיצור מתייוונים. תנתק את עולם הקודש מעולם החומר. זאת הייתה המטרה שלהם. כן, החשיכה את העולם, ככה כתוב עליהם. היוונים החשיכו את העולם. זה הנקודה. ולכן חנוכה זה מידת ההוד. כי אמרנו שההוד זה לחבר את העולם הזה ביחד לעבודת השם. שהעולם הזה משמש כצורך לעבודת השם. ולכן הנר דולק 8 ימים, הנס היה 8 ימים כי זה מידת ההוד, ולכן זה מסביר מאוד למה בעצם בתקופה הכי חשוכה בשנה, כן, הימים הכי קצרים, קר, אז אנחנו מדליקים את הנרות, כדי להאיר את האור, דווקא מתוך החושך, דווקא מתוך היוונים שהחשיכו את העולם וניסו לנתק את הקשר הזה בין העולם הקודש, העולם הרוחני, לעולם הגשמי, אז העניין הוא דווקא לחבר ביניהם, וזה עניינה של מידת ההוד. ומה שאומר שם המשפט השני בתיקוני זוהר, זה עושים על ידי הלל והודאה. נכון, כתוב שתקנו בחנוכה להגיד על הניסים. מה העניין של הלל והודאה? העניין של הודאה זה בעצם להכיר את כוח הקדוש ברוך הוא בטבע, להכיר את הניסים שלו, להכיר את מה שהוא עשה בטבע ולהודות לו על כך. זאת אומרת, אנחנו רואים את גילוי כבוד השם בתוך הטבע, בתוך העולם הזה, שזה עניינה של מידת ההוד. אם אני רוצה לסכם את זה במשפט אחד ולומר מה אנחנו בעצם יכולים לקחת מזה לעבודת השם שלנו, אז אני חושב שהנקודה היא, זה בעצם מה שהוא כותב, הרב פרידלנדר, העניין הוא בעצם להרבות בהודאה. זה העניין של חנוכה, ריבוי בהודאה, ריבוי בהלל, לשמוח בניסי השם, להכיר בניסי השם, לפרסם את ניסי השם, זה בעצם העניין, ובעצם העניין הזה הוא לא רק לחנוכה, הוא בכלל, אבל קודם כל לראות את ניסי השם עלינו, לראות ולהכיר כמה הקדוש ברוך הוא מרעיף עלינו בלי סוף, כמה טובה ואנחנו חייבים להכיר, וטוב שנכיר, ועל ידי כך בעצם אנחנו מחברים את העולם הזה עם עולם החומר, עם עולם הקודש, וזה עניינו של נר חנוכה, זה עניינו של חג החנוכה, וזה הכוונה שחנוכה עניינו הוא תיקון מידת ההוד, ככה הוא מסביר, ומילא לעבודת השם שלנו זה להרבות בהלל והודאה, יש לזה הרבה מה להרחיב, אבל זמננו קצר, אז זמננו לא קצר, זמננו מסתיים מזמן, לכן אני יוצר פה. זהו, עד כאן, שיהיה זאת חנוכה שמח. זאת חנוכה שמח, יישר כוח הרב. תודה רבה, שיהיה שבת שלום. זאת חנוכה שמח. יישר כוח הרב. חנוכה שמח. יישר כוח, שבת שלום. שבת שלום, וואו. חנוכה שמח. יישר כוח, שבת שלום. שבת שלום, וואו, כל טוב.